ואנחנו קרבים להרצאת הסיום, לפני הדיון, בין הכמעט נפשי לכבר נפשי, היבטים אבולוציוניים וקליניים בחשיבה של ביון על יחסי גוף נפש, ירצה לנו דוקטור אילן ברנט, שהוא פסיכולוג קליני, פסיכואנליטיקאי מנחה בחברה הפסיכואנליטית בישראל, יושב ראש ועדת ההוראה של החברה הפסיכואנליטית בישראל, מורה ומדריך במכון צ'יגואן של החברה הפסיכואנליטית, במסלול המתקדמים, הזרם העצמאי בפסיכואנליזה, פורצי דרכים, בתוכנית לפסיכותרפיה, בית הספר לרפואה, אוניברסיטת תל אביב. שלום לכולם, תודה רבה רבקה, ותודה לדורית וליפה, ותודה לכל המרצים על ערב מרחיב דעת ומלמד. אנחנו בהרצאה האחרונה בערב זה, היא לא תעסוק בקטרינה ולא בפרויד, אלא לגישה של ביון על יחסי גוף נפש, אבל לאחר שלוש הצגות שדנו בחשיבה של פרויד בנושא, זה קורה כמובן לבחינת הזיקות גם בין ביון לפרויד, אז לא אוכל לדון בנושא הזה במלואו במסגרת הזמן הנוכחית. אציין רק כי ביתו של ביון, הפסיכואנליטיקאית פרטנופה ביון טלמור, כינתה את ביון חדשן פרוידיאני. נראה לי ששני המילים חדשן ופרוידיאני חשובות. ביון היה ייחודי בקבוצה הקליניאנית הבריטית לה השתייך, בשימוש התיאורטי הנרחב שעשה בחשיבתו של פרויד, בנוסף על חשיבתה של קליין, אך הוא השתמש ברעיונותיו של פרויד באופן פורץ דרך ומרחיק לכת. להבדיל מפרויד או מוויניקוט בן דורו, ביון לא הציג משנה סדורה על יחסי גוף הנפש. הוא כתב על תודעה עוברית חושית בעיקרה, והצמיחה הנפשית מתוכה, אך כתב הרבה פחות על הגוף עצמו. המושג גוף אינו מופיע במילונים למונחי ביון, וגם האינדקס של כל כתבי ביון אינו נותן אלא שתי הפניות קצרות. קריאה בביון מגלה פער לכאורה. ההתמקדות של ביון המוקדם על החשיבה והקביעות של ביון המאוחר אודות ההבדל המהותי בין מציאות חושית למציאות נפשית, החשיבות של עבודה באזורים הלא חושיים, והמאמץ הדרוש להימנע בעבודה הפסיכואנליטית מזיכרון ומתשוקה, עשויים לעורר את הרושם עד כמה הגוף והחושים הינה מחוץ לתחום בחשיבה הטיפולית של ביון. זהו רושם מוטעה לדעתי. החשיבה של ביון על יחסי גוף נפש ליפתה בעקיפין את כתיבתו לכל אורכה. המאפיינים היקרים והמאורחים שלנו, כותב ביון, בדומה לפרויד, נובעים מתוך התכונות הבהמיות, אולי נכון לומר חייתיות, של החיה האנושית. הדוגמאות הקליניות שלו רוויות בתשומת לב מדוקדקת של המבע הגופני של מטופליו, והוא ייחס למבעים אלה משמעות רבה. וכן ראוי לציין, הוא היה באישיותו אדם פיזי, ספורטאי וצייר חובב. כיצד ניתן להסביר פער זה? ביון היה מאלה שהכירו במורכבות העצומה של יחסי גוף הנפש, והזהיר מפני רדוקציה של הנפש למנגנונים מכניים. אולי גם הגוף נתפס בעיניו כמסתורי יותר ממה שנראה. הוא היה עסוק לדעתי, אגם שלא במפורש, בחידת התודעה. תומאס הנרי הקסלי, מחשובי המדענים במאה ה-19 שפיתחו את תורת האבולוציה, ניסה חידה זאת כך. אבל מהי תודעה? אין אנו יודעים. ואיך זה שדבר כה מרשים, כמו מצב של תודעה, נוצר כתוצאה מרקמת עצבים מגורה, הוא דבר בלתי מוסבר, כמו הופעת הג'יני, שאלאדין שפשף את המנורה שלו בסיפור, או כמו כל עובדה אולטימטיבית אחרת בטבע. בתקופה בה נראה היה כי אין גבול להבנת המדע, או את תופעות החי והדומם, הקסלי מסרטט קו גבול, שהמדע אז ועדיין היום מתקשים להסביר. הנפש, או בשמותיה האחרים, לא בהכרחיים, סובייקטיביות, תודעה, עצמיות וכדומה, ניצבת בפנינו כחידה שהיא בתוכנו ובעצם מהותנו, לרבות יחסיה עם הגוף. אולי בשל כך ביון היה זהיר
בניסוח שיטתי של יחסים אלה, שרב הנעלם בהם על הגלוי. רלוונטית לתפיסת הגוף נפש בכתיבתו של ביון, היא ההנחה כי היצור האנושי עדיין לא השלים את התפתחותו האבולוציונית. פרויד, במאמר שביון ציטט יותר מכל, ניסוחים בדבר שני עקרונות של ההתפתחות הנפשית, קשר את התפתחות התודעה אצל הפרט לצעד כביר שחל בעקבות הצורך להתמודד עם דרישות המציאות החיצונית, עם המעבר מעקרון ההנאה לעקרון המציאות. בעיני ביון, האתגר האבולוציוני הינו ההתמודדות עם המציאות הפנימית. סוג התודעה הנדרש על מנת לקלוט את המציאות הנפשית, שונה מסוג התודעה הנדרש לתפיסת המציאות החיצונית. בספרו, ללמוד מן הניסיון, הוא כותב, דרישות המציאות לא רק שחייבו את גילויה של הפסיכואנליזה, אלא אף הובילו לסטייתה של החשיבה המילולית משימושה המקורי כמספקת מעצור לפורקן מוטורי אל משימות של הכרה עצמית, זו הדגשה שלי, שהיא אינה מתאימה להן, ושלשם כך עליה לעבור שינויים קיצוניים. וכן, ציודנו הראשון לחשיבת מחשבות מתאים כאשר הבעיות מתקשרות בדומם, אך לא כאשר האובייקט לחקירה הוא תופעת החיים עצמם. חשיבה במובן של עיסוק בפעילות הכרוכה במחשבות, מצויה במצב עוברי אפילו אצל המבוגר, ועליה עוד להתפתח במלואה על ידי הגזע האנושי. בספר חדש יחסית, האבולוציה של הנפש המרגישה, למידה ומקורות התודעה, ממקמות שתי חוקרות האבולוציה, סימונה גינסבורג וחווה יבלונקה, את הופעת התודעה המרגישה למפץ שחל בתקופת הקמבריום, לפני כ-540 מיליון שנים, עם השתנות חדה של תנאי החמצן והסביבה, שחייבו פיתוח עברי חושים ומערכות עצבים, על מנת שתתאפשר למידה פתוחה בלתי מוגבלת. מיני האדם, בעלי תודעה רציונלית, המסוגלים בין השאר לחשוב את רגשותיהם, בושה, אשמה וכדומה, הופיעו רק לפני 200 אלף שנים. הם משקפים התפתחות מאוחרת וחדשה מאוד במושגים אבולוציוניים. מייקל אייגן כותב, האפשרות שאנו המין האנושי איננו יותר מדי עבור עצמנו, היא תמה השזורה בכתביו של ביון. משימתנו היא אתגר אבולוציוני. האם נוכל לשאת את עצמנו? האם נוכל לשאת את מה שאנחנו שמים איש בתוך רעהו? ביון טוען שלא נוכל לשאת את עצמנו, אלא אם נצליח לשאת זה את זה. הנפש האנושית, לפי ביון, הצומחת מתוך הוויה גופנית, היא שברירית הרבה יותר ממה שניתן לחשוב. בהיותה עוברית, היא תלויה לשם צמיחתה כל חייה בקשר עם אדם אחר, ואולי בעצם עם קבוצה. ביון מתאר אצל הפסיכוטי ניסיון לצמצם את החיים הנפשיים עקב הכאב הבלתי נסבל הכרוך בהם, ולהחליף מגע עם אובייקטים חיים בהתייחסות לדומם, ובכלל זה לגופני בלבד. אך הסכנה הזו עורבת בעיני ביון, לא רק לפסיכוטי או להפרעות קשות אחרות, אלא גם למטפלים. כאשר ניצבות לפני האנליטיקאי מורכבויותיה של הדעת האנושית, עליו להיות זהיר אפילו בעת השימוש בשיטות מדעיות מקובלות. ייתכן כי חולשתן דומה לחולשה הפסיכוטית יותר מכפי שתכיר בכך בדיקה שטחית. הוא היה עסוק בניסוח סוג התודעה אשר מסוגלת לקלוט את האזורים העמוקים שבנפש, בין השאר באמצעות המונחים פונקציית אלפא, ריברי ואתואנמנט. החשיבה של ביון על היחסים בין הנפש לגוף והחושים השתנתה לאורך תקופות שונות בחייו. אנסה לתאר בסקירה בסיסית זו כמה רעיונות עיקריים. אני אתחיל בתקופה של הקבוצות. הרמה הפרוטומנטלית וחוסר המובחנות גוף נפש. בשלב מוקדם בכתיבתו, עוד בטרם היותו פסיכואנליטיקאי, הציע ביון בספר התנסויות בקבוצות את קיומה של רמה פרוטומנטלית, קדם נפשית, הקובעת את מה שכינה הנחות הבסיס של הקבוצה. הוא כותב,
במערכת הפרוטו-מנטלית אני רואה מערכת שבה הגופני והנפשי או המנטלי אינם מובחנים זה מזה. זוהי מטריצה שממנה צומחות התופעות הנראות בתחילה ברמה הפסיכולוגית ולאור המחקר הפסיכולוגי כרגשות נפרדים הקשורים קשר הופף בלבד זה עם זה. ממטריצה זו עולים הרגשות הייחודיים להנחה הבסיסית והם מחזקים, מתפשטים ולפעמים אף משתלטים על חיי המנטליים של הקבוצה. מתקבל על הדעת כי כשמתגלה מצוקה הנובעת ממקור זה, היא עשויה להתגלות בצורה גופנית באותה מידה כמו בצורה נפשית. רעיון המערכת הפרוטו-מנטלית מורה על קיומם של חיים נפשיים ברמה בסיסית מאוד, אולי אף וגטטיבית, ללא חשיבה או ייצוג. ביון מדבר על רמת ארגון בסיסית למעשה הלא מודע, לא מודחק, והמובחנות גוף ונפש אינה מתקיימת. הוא שייך את התופעות הפרוטו-מנטליות כשייכות לחיי הקבוצה, יותר מאשר לחיי הפרט. הן מתגלות בחדות ונוחות יותר לצפייה בתוך תופעות קבוצתיות. אפשר לראות בתפיסה זו, הד לחשיבה אבולוציונית, עוד מהימים בהם הפרט היה חי בלהקה, בכלולה בהנחה על קיומו של לא מודע, לא מודחק, פילוגנטי. הנחות הבסיס של הקבוצה שביון ניסח, תלות, זוגיות או הילחם ברח, שייכות למערכת לא מודעת זו, ומשפיעות עליה באופן כה עוצמתי, עד כדי קושי לתפקד כקבוצה חושבת, קבוצת עבודה, האמורה למלא את משימותיה. ביון לא השתמש במונח פרוטו-מנטלי בכתביו המאוחרים יותר, אך החשיבה הטרום-פסיכואנליטית שלו על קיומה של רמה לא מובחנת בין הנפשי לגופני, המשיכה ללוות את כתיבתו והשפיעה על ממשיכיו. שיבטרזה ופרו כותבים בהתייחסם למושג זה. סובייקט ואובייקט הם לא נבדלים זה מזה, מקורם יחד בתווך קדמון, primordial medium, אליו שייכים שניהם. תחושת העולם שלנו איננה רק תוכן אינטלקטואלי, ואינה יכולה לוותר על החוויה שלנו בגופנו. היא נובעת מהקיום הבשרני שלנו, ונוכחת עוד לפני שנוצרת תודעה של עצמי. חיי הנפש מסתרעים מעבר לגבולות הפיזיים של הפרט. בראייה זו יש לדעתם גם משמעויות על הנוכחות ואופן החשיבה הטיפולית. המטפל והמטופל אינם ישויות טהורות שלמות ונפרדות חיצוניות אחת לשנייה. לכן מושגים של העברה והעברה נגדית, המציגים את המטפל ואת המטופל כאחד לעומת השני, אינם מולמים לדעתם את החשיבה על המערכת הפרוטו-מנטלית, ונכון לחשוב את המערכת היחסים הטיפולית כשדה משותף. התקופה האפיסטמולוגית, פונקציית אלפא והריברי, מהגופני חושי לנפשי. בערך כעשור אחר כך, ביון כפסיכואנליטיקאי מנסה לנסח מתוך גישה קלייניאנית תיאוריה על כינון הנפשיות על סמך עבודתו הטיפולית עם מטופלים פסיכוטיים. הוא עוסק באזור הגבול הגופני-נפשי בין הכמעט נפשי לכבר נפשי. הוא מתאר את הניסיון להיחלץ מהוויה גופנית חושית שאינה ניתנת לחשיבה לעבר תהליכי מנטליזציה של בניית ייצוגים, מתן משמעות והפשטה. ביון שואל מהו האיבר אשר מאפשר לנו קליטה של איכויות נפשיות. הבסיס לחיים הנפשיים הוא הרגשות. אך לא די בכך שרגש יתקיים כדי שאפשר יהיה לחוות אותו. בדומה לגירוי פיזי, אור, ריח, מגע, צריך איבר שיוכל לקלוט אותם. בלעדי איבר קולט, רגש עלול להיחוות ברמה גופנית בלבד, כפורקן מוטורי שאינו מגיע כלל למודעות. ביון שואב מפרויד את הרעיון כי המודעות הינה איבר החישה של איכויות נפשיות. אך המודעות צריכה להיווצר מתוך חוויה חושית בעיקרה ולהשתכלל. הוא מציע כי מנגנון זה, בשונה מעברי החושים, אינו קיים מלכתחילה בתוך התינוק, אלא צריך להתכונן בו מתוך מצע היחסים עם תינוק. נקודת ההתחלה של ההתפתחות הנפשית אצל ביון, כמו אצל קליין, הינה חרדת המוות של התינוק שאין לו כל אפשרות לסתה, ולכן לדעתו
אין לו כל אפשרות ממשית לחוות אותה. כוחו הקטלני של הרגש, כדברי ביון, עלול למנוע כל התפתחות של צמיחה נפשית ויכולת חשיבה. התודעה עלולה לאבד את החיבור שלה לרגש, ולהוליד חיבורים המצטיירים כלוגיים, כמעט מתמטיים, אך לעולם אינם סבירים מבחינה רגשית, חסרי כל היגיון, אכזריים ועקרים. ברשימה בשם טרופיזמים, מאותה תקופה, כותב ביון כי לתינוק יש מערכת המניעה אותו לחיפוש אובייקט באמצעות הזדהות השלחתית, אשר ממנה צומחים כל החיים הנפשיים. המערכת הזו, שהיא בעצם קדם מנטלית, מניעה את התינוק לחפש לא רק שד פיזי, אלא לא פחות מכך שד מנטלי, אובייקט שיוכל לקלוט לתוכו את ההזדהות השלחתית של התינוק, השלחה של חרדת המוות. בשונה מהתפיסה של קליין, בעיני ביון, החדירה לתוך האובייקט היא עמוקה יותר מצרכי שליטה באובייקט, היא מבטאת צורך בהזנה נפשית. אם אין הדבר מתקיים, התוצאה היא אסון נפשי אשר מוביל לאובדן תחושת המגע עם המציאות, להתפתחות סופר-אגו רצחני העוין כל תקשורת, ולעצירה מסיבית בהתפתחות הנפשית. אצל ביון, בשונה מקליין ובדומה לוויניקוט, יש משקל רב ביותר בתיאוריה לאם הממשית החיצונית, להבדיל מהאם שבפנטזיה. לאם יש תפקיד אפיסטמולוגי, בחינון היכולת של התינוק לתפיסת האיכויות הנפשיות של עצמו ושל אחרים. התהליך כרוך במפגש חי קרוב ביותר של אם תינוק. האם, כותב ביון, צריכה לקחת אל תוכה ולפיכך לחוות את הפחד שמהילד נוטה למות, על מנת שהתינוק יקבל ממנה את אישיותו המפוחדת בחזרה, אך בצורה שהוא מסוגל לסתה. בדומה לרעיון הקודם על המערכת הפרוטו-מנטלית, מציע ביון כי הרגשות אינם מובחנים תחילה ביניהם. כל זמן שהרגשות הגולמיים אינם מותמרים, המרכיב הגופני חושי הוא העיקרי בחוויה. ביון כינה אותן מרכיבי בטא. מרכיבים אלה אינם ניתנים לחשיבה, אלא רק לפורקן באמצעות הזדהות השלחתית. כשזו אינה מתקיימת, מוצאים מרכיבים אלה את ביטוים בסימפטומים פסיכוסומטיים או היפוכונדרים, הזיות תפיסתיות או פעולות כפייתיות או אימפולסיביות. תפיסה זו שונה מההפרעות הפונקציונליות שתיאר פרויד, בהם ייצוגים של קונפליקט נפשי מודחקים ומועברים לתחום הגופני. בתהליך ההתמרה מהרמה הכמעט חושית גופנית לרמה שהיא בעיקרה נפשית, קרא ביון פונקציית אלפא, ואת המרכיבים המותמרים כינה בשם מרכיבי אלפא. פונקציית אלפא הופכת את רשמי החושים למרכיבים בעלי איכות נפשית הניתנים לחיבור ולשמירה בזיכרון. ההתמרה ביסודה הינה לא מודעת ומסתורית, ואינה ניתנת לצפייה ישירה. מרכיבי אלפא מבליחים פתאום, כמו בחלום, בדרך כלל בדימוי או תמונה שלא חשבנו עליה. זוהי נפשיות המתכוננת כל פעם מחדש בנו, והיא גם מעצבת בכל פעם את תפקודי הקשב, את היחסים בין מודע ללא מודע ואת שאר התפקודים הנפשיים. מה שאנו מזהים כרגש בחיינו הבוגרים, אפילו חרדת המוות, להבדיל מאימה חסרת שם, הינו כבר רגש אשר עבר התמרה ובהמשך גם ניתן לו שם. רגשות ספציפיים כגון עצב, שמחה, אהבה, אינן כבר בעלות איכויות נפשיות בעיקרן, על אף שלכל רגש יש גם זיקה גופנית. במובן זה, הרגשות המותמרים מהווים במידה רבה לא רק חיבורים למציאות, אלא גם חיבורים בין הנפש לגוף. אך לא רק הרגשות, אלא גם התפיסות הגופניות המוכרות לנו, הינן במידה רבה תופעות שעברו כבר התמרה וקיבלו צורה של צליל, ריח, מגע, ובעיקר דימוי חזותי. מתחוללת בהם אינטגרציה של מרכיבים חושיים גופניים, יחד עם מרכיבים רגשיים, סובייקטיביים וחווייתיים, שניתן לחושבם, וזאת בתוך מטריצת יחסים קרובה. ביון נהג לכנות אינטגרציה זו גם בשם common sense, מונח המכיל גם חשיבה ושיפוט מציאות, וגם אינטגרציה בין חושית ובין אישית כאחד, באופן אשר יקדים מחקרים התפתחותיים רבים. חיבורים אלה מחברים את הנפשי, שהוא לא חושי ואין סופי, עם ההכרה החושית,
אשר מתרגמת את הנפשי לדבר סופי, הניתנת לתפיסה באמצעות דימוי או מטאפורה. לב כבד, תאמר, זה הכל דימויים חושיים שמתכוונים למשהו מעבר לו. אנו משתמשים בשפה שהיא חושית על מנת לכוון אל מעבר לה לנפשי. זוהי פעולה שהפסיכוטי פעמים רבות אינו מסוגל לעשות. ביון קושר את היכולת להבחין בין איכות נפשית לאיכות גופנית חושית ליכולת לתפוס היעדר. המחשבה נולדת מתוך תפיסה של היעדר. המחשבה, כמו כל תופעה נפשית, הינה לא דבר, שקיומה יכול להתאפשר לאורך זמן רק לאחר תהליך שתחילתו בתפיסת האין שד, שד חסר. עצם הצורך בשד הוא מחשבה כה בלתי נסבלת לתינוק, שהיא נכבד כשד רע, מרכיב בטא, בעל איכות חושית גופנית הנמצא בתוך התינוק, אשר יש לסלקה במהירות בדרך כלל, באמצעות הזדהות השלחתית. ביון מתאר תינוק אשר בעודו יונק הוא גם פולט צורה ללא מודעות על מנת לסלק מתוכו את השד הרע. ההיחלצות ממצב זה למצב בו ניתן לשאת את המחשבה של היעדר שד, כלומר כייצוג של שד חסר, היא צעד קריטי בכינון הנפש החושבת מתוך ההוויה הגופנית חושית בה היא שרויה. תהליך זה תלוי כל כולו ביכולת של האם לקלוט את התחושות הבלתי נסבלות, החושיות גופניות של השד הרע, המושלכות לתוכה ולהתמירן לרעיון של שד חסר. ביון מכנה תהליך זה בשם ריברי. הוא שאל את המונח מהפילוסוף דיוויד יום, אשר ראה בו את ראשית החשיבה, אסוציאציות מנטליות אוטומטיות, הרגל אשר פועל לפני שיש לנו זמן לרפלקציה. הריברי קרוב למחשבות דמויות חלום, בו מופעלת פונקציית האלפה של האם על תחושות התינוק. זהו הביטוי הלא גופני של אהבת האם לתינוקה. האם הנתונה בריברי מסוגלת באמצעות קשר אחדותי עם התינוק, בו הכרה מודעת מושעת חלקית, לדעת את צורכי התינוק שלה עוד לפני שהוא מודע להם. באמצעות קליטה זו של הזדהות השלחתית, מתאפשרת התמיכה המספקת לתינוק על מנת לשאת את התסכול של לא שד, שד רע, ההופך למחשבה, ייצוג של שד חסר, ומתחילה להיות הפרדה ראשונית בין איכות נפשית לאיכות גופנית. האיכות החלימתית שיש בריברי מאפשרת למצב התודעה הזה קרבה רבה לגוף ולחושים, ושל המגע הקרוב עם מרכיבי בטא אותן היא מתמירה. אך בשל כך, יש גם קושי לשמור על מצב זה באופן יציב. ביון מתאר את מצב התודעה שהאנליטיקאי צריך להיות בו על קו התפר שבין שינה לערות. הוא כותב, הוא, האנליטיקאי, חייב להיות מסוגל לחלום את האנליזה כשהיא מתרחשת, אבל כמובן אסור לו להירדם. באופן דומה, ביון טלמו כותבת על הצד המסוכן של הריברי, אשר קשור קשר הדוק ליחסיו של הפרט לעצמו. צריך רק דחיפה קטנה בכיוון זה או אחר כדי להפיל אותו מאיזון. היא רואה את לינק האהבה אל הכלול בריברי כעוזר לשאת מצבים אלה, בניגוד ללינק הידע K, שאינו הגנתי ואינו עוזר להתבוננות. אוגדן מציין כי השימוש בריבריס מחייב סובלנות לחוויה של הסחפות בזרם, יחד עם תחושת ערעור וחוסר איזון רגשי. בדוגמה קלינית הוא כותב, שרירי הבטן שלי נמתחו וחוויתי תחושה עמומה של בחילה כששמעתי את צעדי המהירים של ט', יכולתי להרגיש בגופי איך המטופלת בולעת בעיניה כל חלק במסדרון. אוגדן מכנה תחושות אלה בשם ריברי סומטי, ומתאר איך במהלך הזמן הפכו לריברי נפשי. התקופה האונטולוגית, האטוונמנט, בחזרה לגופני חושי. הריברי ופונקציית אלפא נועדו להבחין ולשחרר את הנפשי מהגופני חושי, המקביל לצמיחתו. ביון קינה תהליכים אלה כטרנספורמציות ב-K, טרנספורמציות בידע. אך ככל שהמשיך לחשוב ולפתח את ניסיונו בעבודה עם מטופלים פסיכוטיים, ב-14 השנים האחרונות לחייו, הגיע ביון למסקנה כי טרנספורמציות אלה אינן מספיקות כדי לחולל את השינוי הנדרש במטופלים. הוא תיאר מטופלים
הנושאים כאב נפשי כה עצום, שהשפה אינה יכולה להביאו. כאב הנותר קבור במעמקי הנפש כמהות סתומה שלא נחוותה וזכתה לייצוג, ולכן הם גם אינם יכולים למוסרו. טרנספורמציות בקיי עלולות רק למסך את המגע עם אזורים אלה. בספר סזורה, ביון מתאר מטופל המתלונן על כאבי ראש. אנו יכולים לדבריו להסביר כאב ראש זה בהסברים הגיוניים מתקבלים על הדעת המתאימים לכללי הלוגיקה שלנו. אבל באופן הזה אנו מאפתים את החוויה באופן מסוכן, רק כדי להתאימה לתפיסות העומדות לרשותנו. ביון קינה את המציאות הרגשית של המטופל אבולוציה או אור, אולי כקיצור למילה אוריג'ין או מקור או אונטולוג'י קיום. זוהי מציאות מוחלטת שלא ניתן לדעת אותה, אלא רק להיות אותה. מרכיבי בטא החושיים מקבלים משמעות חדשה כאן כקרובים לאור, ומבטאים אותו בטרם נרכשו על ידי הנפש. נחוצה תנועה בכיוון הפוך, שתוביל לחוויה חדשה שעוד לא התרחשה. חוויות אלה אינן תואמות את תהליכי החשיבה הקרובים יותר למודעות. במקום טרנספורמציה בקיי, ביון מציע להיות באחדות או באחדיות, אתוונמנט, עם המציאות הרגשית של המטופל. הוא שאל מונח זה מהמיסטיקה בנצרות, שחיפשה אחדות עם האל על ידי שלילת הזיכרון על כל צורותיו לרבות חמשת החושים. לשינויים המתחוללים בדרך זו קרא ביון טרנספורמציות באור, אשר רק הם יכולים להביא לשינוי מהותי בחוויית המטופל. על המטפל הנמצא באתוונמנט לוותר על זיכרון, תשוקה, הבנה וקוהרנטיות על מנת להיות פתוח לחוויית המטופל. ככל שנפתחים לכך, רגשות כגון אהבה, שנאה ואימה, מתחדדים לרגשות פרימיטיביים, ההופכים לכמעט בלתי נסבלים עבור האנליטיקאי והמטופל. מקום מיוחד אצל ביון שמור להתנסות המטופל בהזיות של המטופל, שהתנסות המטפל, בהזיות של המטופל. ביון ראה את ההזיות של המטופל הפסיכוטי כקרובות לאבולוציה, לאור, ולכן חשוב שהמטופל יתקרב אליהם. המטופל ההוזה חווה התנסות חושית ללא מקבילה של מציאות חושית, לא תמיד הוא מדווח עליה, והאנליטיקאי צריך לתפוס אותה באינטואיציה גם ללא תיקוף במציאות החושית. הוא מתאר כי הייתה לו התנסות בהזיה של מטופל שהיה מאוד עוין כלפיו. העוינות הרבה הפכה לפתע אצל המטופל להזיה של אור, אשר צף מהמטפל והלאה והתמקם בינו לבין המטופל. לביון לא היה הרבה מקום לספק באשר למציאות של הדבר, על אף שהוא חש זאת רק באמצעות האינטואיציה. התנסות בהזיה כמו זאת יכולה להתקיים רק אם האנליטיקאי יכול לסלק זיכרון ותשוקה, להיות בעמדה בלתי רוויה, לאחר שהגיע לשיתוף פעולה מספיק שצמח בין המטפל למטופל. החוויה החושית העזה באינטואיציה של המטפל יכולה להתאפשר רק מתוך עמדה לא חושית, הפתוחה לקבל אותה מהאזור הלא מובחן באישיות. ההתאחדות עם ההזיה יכולה לאפשר את התמרתה לייצוג נפשי בעל מובן. ההתנסות הזאת היא נזרה לתודעה הרגילה, וקשה לעתים להכילה. ביון כותב, לא פעם עולה בכלילות וברישול האשמה כי פסיכואנליטיקאים העושים פסיכואנליזה הינם פסיכוטים בעצמם. בכל זאת, לדעתו, קיים הבדל בין תפיסה באינטואיציה לבין הזיה, גם אם לא תמיד ניתן בקלות להבחין ביניהם. שוויתרה זה, רואה מצבים אלה כעשויים להיות לעתים סמויים וחמקמקים, כמו בתופעות שביון תיאר כטרנספורמציות והלוצינוזיס. מצבים בהם ההזיה חודרת לתפיסת המציאות הקונקרטית של המטופל ונותנת לו תחושה של ודאות. אך זהו גם מצב התודעה שעל האנליטיקאי להתקדם אליו על מנת להכיר את המציאות הנפשית של המטופל. עליו להחליק לתוך מיקרודלוזיה ואז להתעורר ממנה. רגעים אלה של אתוונמנט אינם שכיחים, אך הם חיוניים לשינוי מהותי בטיפול בהפרעות קשות. אשל מייחדת את האתוונמנט בטיפול בטראומות עמוקות ולא מודע, לא מודחק של אימה והתמוטטות נפשית, אשר אינן ניתנות לחשיבה, לחוויה או לייצוג. אלה הן טרנספורמציות באור,
וזאת בניגוד לטרנספורמציות ב-K, שנעשה באמצעות הריברי, פונקציית אלפא ומחשבות חלום, המיועדות לטיפול בדיסוציאציות בלא מודע לא מודחק, שהייצוגים קיימים, אך הם חלקיים וחלשים. דוגמה קלינית. טרנטלי, פסיכונטיקאית איטלקייה, מתארת אנליזה לאורך 12 שנים, בתוכן 4 שנות הפסקה. באר, מטופלת הנתונה במצוקה חריפה. מחשבות אובדניות מילדות, היעדר קשרים בין אישיים, קשיים תפקודיים בעבודתה, השמנת יתר, התמכרות לאלכוהול, התקפי אכילה, תחושת חוסר משמעות בחייה והתפרצויות של ייאוש. האנליזה התנהלה בישיבה כי המטופלת עקב משקלה התקשתה לשכב. במהלך הפאזה הראשונה עברה המטופלת משבר פרנואידי. היא הייתה משוכנעת כי מטפלת של אמה הרעילה אותה וגרמה למותה. למטופלת היו כל העת דמיונות סדיסטיים ואלימים, אך למרות מאמצים רבים, הן לא הצליחו לברר לעומק את מקורם. המטופלת ביקשה לסיים את האנליזה לאחר 4 שנים עם יציאתה לפנסיה עקב קשיים כספיים וירידה בלחצי העבודה. היה שיפור חלקי שחל במצבי הרוח ובמחשבות האובדניות, אך האנליטיקאית חשה כי האנליזה לא הצליחה. המטופלת לא פיתחה תובנה למצבי הרוח והייתה נתונה עדיין באיום מתמיד של התפרקות. לאחר 4 שנים של הפסקה, המטופלת ביקשה לחזור לאנליזה. הן הסכימו על מחיר מופחת ובתדירות של פעם בשבוע באופן שהתאים לצרכי המטופלת שעברה לגור במקום מרוחק. בשנה ה-11 מתחילת האנליזה, המטופלת סיפרה על נסיבות לידתה. בזמן מלחמת העולם השנייה, אמה הייתה בחודש השמיני להיריון אותה, והתפנתה ברכבת מרומא לצפון איטליה תחת ההפצצות של בנות הברית. היה זה סיפור אותו סיפרה האם למטופלת פעמים רבות, כיצד האם חששה שההפצצות התקרבו לרכבת יותר ויותר, וכיצד התינוקת בביתנה הגיבה בתנועות כה שערות, עד כי האם הייתה מוטרפת מהמחשבה שהיא תלד תוך כדי הנסיעה ברכבת מטונפת מלאה בחיילים. מזכיר איזה מציאות קיימת. לאחר הפסקה קצרה, המטופלת סיפרה על סיוט לילה חוזר שהופיע ערב קודם כשהחלה להירדם, ממנו התעוררה באימה. מבעד להפפיה היא ראתה ספקטרום צבעים יפהפיים, אשר החלו להסתובב במעגל. המעגל הסתובב מהר יותר ויותר והפך לחור שחור, אשר איים להפילה לתוכו ולהלימה לנצח. טרנטלי כותבת, הרגשתי הבזק של ברק, ומיד שני הייצוגים, סיפורה של אמה על ההפצצה וסיוט הלילה של אר, היו מחוברים בתודעתי. ראיתי את התינוקת הפגיעה עד אין קץ, רותחת ברחם, המומה וחסרת אונים תחת ההתקפות המועצות על ידי הכמויות העצומות של מסה של ריגוש חושי שההפצצות שחררו באמה. ראיתי שחוויית האם שיגעה את התינוקת שטרם נולדה. אני לא זוכרת את המילים שבהם הצגתי את המשמעות של מה שראיתי, אבל אני חושבת שהן היו משמעותיות עקב עוצמת הטון שלי, שכן הרגשתי שהיה זה כוח מוחלט שבלתי ניתן לעמוד בפניו של שתי החוויות, והחיבור ביניהם צריך היה למצוא ביטוי. לאחר שדיברתי, אר השפילה מבט לצד, ולאחר שתיקה ממושכת שנמשכה כ-10 דקות, מלמלה בשקט, בגלל זה. That's why. טרנטלי מדגישה כי התובנה שלה הייתה על בסיס אינטואיציה בלבד, ולא משהו אותו ידע או הסיקה. באמצעות חיבור אחדותי זה, חוויה חושית וכאוטית קיבלה לבסוף צורה ומובן רגשי. בחודשים לאחר מכן חל שיפור דרמטי במצב המטופלת. היא ויתרה על שימוש באלכוהול והחלה לאכול פחות, יצרה לראשונה קשרים עם נשים לא נשואות בשכונתה, החלה לעשות הליכות, ללכת לתיאטרון ולקולנוע, והחלה להיות מסוגלת ליהנות מדברים קטנים בחייה. לאחר שנה נוספת של אנליזה, המטופלת ביקשה לסיים את האנליזה לאור השיפור הרב שחשה. הקשר ביניהם נמשך מעת לעת, והשיפור התברר כיציב. ממואר מן העתיד, השיח הדו-כיווני בין גוף ודעת. דעת אני אומר מיינד, אין לזה תרגום טוב. אמרתי קודם כי ביון
התייחס בעיקר לחיבור בין החושים לנפש, אך הרבה פחות לגוף עצמו. אבל בשנותיו המאוחרות, בטרילוגיה ממואר מן העתיד, מעין אוטוביוגרפיה דמיונית שבנויה מרב שיח בין הדמויות המתרוצצות בו, הוא הרשה לעצמו חופש שלא היה לו קודם בכתיבתו המדעית. הוא מקיים בשיחה בין הדעת, מיינד, לגוף, באופן המגלה את המורכבות העצומה בחשב יחסים האלה. ואני אסיים בציטוט קטעים מהשיחה. דעת, הלו, מאיפה צצת? גוף, מה, שוב את? אני גוף, את יכולה לקרוא לי סומה אם בא לך. מי את? דעת, קרא לי פסיכה, פסיכה סומה. גוף, סומה פסיכה. דעת, אנחנו חייבים להיות קשורים. גוף, לעולם לא, לא אם זה תלוי בי. דעת, או בוא, לא כזה נורא, לא? גוף, גרוע יותר. הכנסת אותנו לאוויר הזה. למזלי הבאתי קצת נוזל איתי. מה את עושה? דעת, כלום. שמה הבאת את החומר הרטוב הזה? ריח יפה. גוף, לא הייתי יכולה לדעת על הריח אם לא היה לי את הנוזל להחזיק איתו את האטומים שלך. אופייני לדעת, כל המילים ללא תוכן. איפה מצאת אותן? דעת, שאלתי אותן מהעתיד. אתה שואל אותן ממני. האם אתה מעביר אותן דרך השרפת? גוף, הם חודרים אליה, אבל המשמעות לא עוברת. מאיפה הבאת את כל הכאבים שלך? דעת, שאלתי אותה מהעבר, אבל המשמעות לא עוברת דרך המחסום. מצחיק, המשמעות לא עוברת בין אם זה ממך אליי או ממני אליך. גוף, זו משמעות הכאב שאני שולח אלייך. המילים שלא שלחתי עוברות, אבל המשמעות עובדת. דעת, מה זה הרומן הקטן והמשעשע הזה שצץ? אני אוהב אותו. יש לו מוח משלו, בדיוק כמוני. גוף, היא בדיוק כמוני, יש לה גוף משלה. בגלל זה היא כל כך סקופה. הדעת שלך אין הוכחות לכך בכלל. דעת, אל תהיה מגוחך. אני סובלת מחרדות כפי שלך יש כאב. למעשה יש לי כאב שאתה לא יודע עליו דבר. גוף ודעת בדיאלוג זה אינם אלא שני היבטים של אותה מהות. וזאת על אף הקושי לחצות את הסזורה הקיימת ביניהם ולהגיע לכלל הבנה. לגוף יש דעת ולדעת יש גוף. שניהם אובייקטים חיים מסתוריים. המפגש הזה מורכב ואמביוולנטי מאוד. עורבת בו הסכנה המתמדת גם למחסום, לאובדן משהו מהותי, לרידוד ולאובדן המשמעות במהלך המפגש ביניהם. סכנה עורבת גם לפסיכואנליזה בבואה לפגוש היבטים אלה. תודה רבה.